רבותינו תקנו ארבע פרשיות בחודש אדר. כולם שייכים לחודש אדר. ובחודש אדר שחל להיות בשבת, קוראים בו פרשת שקלים. אבל כשחל באמצע השבוע, מקדימים לכל פרשת שלפניו. כי שבזמן שבית המקדש קיים, היו צריכים להביא קורבנות החל מראש חודש ניסן בתרומה חדשה. לא מה שתרמו בשנה שעברה, תרומה חדשה. כל כתוב, זו תעודת חודש בחודשו לחודשי השנה. חדש להביא בתרומה חדשה. פה כתוב לחודשי השנה, בניסן כתוב, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, גזרה שווה. מה דבר ניסן, אף כאן ניסן. בחודש ניסן צריך להביא קורבנות של תרומה חדשה. והיו מכריזים על זה 30 יום. כמין, סתמה בדין 30 יום. בחודש ניסן, בחודש אדר, הם משמעים על השקלים. וכולם צריכים להביא לתרום מחצית השקל בשקל הקודש. בגיל 13 שנה ומעלה. כיוון שהוא חי כבר מצוות. יכול להיות שהוא חטא גם כן. אז הקורבנות מחפרים על הכל. לכן, כמו שכתוב במדרש של השירים, לא נן אדם בירושלים ועוונו בידו. תמיד של שחר מכפר כל עוונו של הלילה. תמיד של ערב מכפר כל עוונו של היום. לכן, מכבר, מגיל 16 שנה, צריכים לתת. וכתוב בפסוק, כל העובר על הפקודים, בין 20 שנה ומעלה, הייתי תרומת אדוני, זה מדובר על תרומת אדנים. תרומה שהייתה חד פעמית, בשביל לשים אדנים של אדני זהב לקרשים של המשכן. זה היה בערך הישראלי עוד מאה כיכר ב-60 רבו ישראל. וזה מה שהיה שם, כיכר שקל הקודש היה כפול, כפול של חול. תמיד סלע זה 4 דינרים. שקל זה חצי סלע, כלומר שני דינרים. מעשה שקל בשקל הקודש זה 2 דינרים. למה? שקל הקודש כפול היה. מה שכפול היה, היה 2 דינרים. מחצית השקל. כל אחד יצריך לתת 2 דינרים. כמה זה 2 דינרים? אומר הרמב״ם, 3 דרהם כסף. כל דינר, דרהם וחצי כסף. דרהם וחצי זה המשקל. כמה זה? כל דרהם, 3 גרם. כל דרהם, 3 גרם. ביחד, 9 גרם. כן, עכשיו אנחנו לא נותנים מחצית השקל, אנחנו בית המקדש, נותנים זכר למחצית השקל. כל אחד ואחד נותן לפני פורים, זכר למה שאבותינו נותנים מחצית השקל, כל אחד נותן זכר למחצית השקל, 9 גרם עד 10 גרם, כסף טהור. כמה זה עולה בשוק? זה המחיר שצריך לשלם. זה עשירית ממה שאדם פודה את הבן שלו, הבכור. שפודה בכור, 30 דרהם. וכאן 3 דרהם. זה בדיוק עשירית. כי מחצית השקל, שם כתוב 15 שקלים, זה פי 10. לכן זה המחיר שלו. שואלים, לפעמים הכסף עולה, יורד, כפי המחיר באותו הזמן, כמה שווה 10 דרהם כסף, 10 גרם כסף, שאלה כמה קילו, ישלם לפי 10 גרם. זה המחיר שאדם משלם בשבילו ובשביל בן ביתו. בשבילו, בשביל אשתו, בשביל בניו, כי בחשבת השקל, אז היו נותנים גם כן, גם אנשים, היו נותנים בחשבת השקל. רק אישה שהיא קשה, לא רוצה לשלם, לא היו, היו מתעלמים ממנה, לא היו משכנים אותה. אבל יהודי, גבר, שלא משלם מחשבת השקל, היו נכנסים לביתו, משכנים אותו. לוקחים ממנו רהיט, עד שישלם. ככה, מלקום השקון. זה לא התנדבות, אם רוצה ייתן, לא רוצה לא ייתן. אין אדם שעשת טוב ולא יחטא, צריך לשלם. כן, היו רוחים, משלמים, נותנים להם קבלה. ואת הקבלה צריך לשמור. יבוא גבאי אחר, אמר לו, איפה חצי שקל? אדוני, שילמתי. מי מה שילמת? הנה. כשיש הקבלה, נגמר. לא יכול לשתוק. לא יכול ללכת לדבר עליו. אבל בשקל, אם אין לו קבלה, יכפו אותו, יחייבו אותו. ב-15 לחודש, היו יורדים וקובעים בכל אחד וכל אחד. בראש חודש, מכניסים אותה. מי שמזליז, מקנים למצווה. הולך ומשלם, תקווה מיד. אבל מי שלא משלם, יש הרבה אנשים בטלנים, לא משלמים. אז ב-15 לחודש, הם נכנסים וגובים בכל אחד ואחד. זהו דין מחצית השקל. עכשיו, כמו שאמרתי, בעוונותינו, אין לנו בית המקדש, יש לנו ישיבות שלנו.
איזה בתי מקדשות שלנו, מקדש מעט, אלה הישיבות, בתי מדרשות, כוללים. אדם שנותן להם, יוצא ידי חובתו. אם לא נותן להם, לא יוצא ידי חובתו. וזה חבל, חס ושלום. זה יכול למנוע כל מיני גזרות מהבית שלו. לא יהיה חס ושלום תחנועים, לא יהיה שום דבר. קדוש ברוך הוא נותן לו הכל. לי הכסף ולי הזהב, אמר השם צבאות. אם הוא לא נותן, חס ושלום, מי יגן עליהם? אלה ילדים, עלולים חס ושלום להיות חולים. או אשתו או בניו, כשאדם מקדים ונותן, זה כפרה עליהם. נגמר, נכפר על רשותיכם, כמו שקראנו היום. כל אחד ואחד ייתן תרומה של מחצית השקל. בבתי כנסיות, בבתי מדרשות, העקב מקום שלומדים שם התורה, כי התורה היא מכפרת על הכל. יותר מהקורבנות. כמו שאמר בעבוד רבי נתן, מעשה במחלה מזכאי, שהיה הולך בהר הבית, יחד עם תלמידיו. ביעזר, ביהושע, והנה רואים שועל יוצא ממקום שהיה בית קודשי הקודשים. היה חרב, כמו חורבן, כמו יער. התחיל רבי יהושע לבכות, פרץ בבכי. אמר לו רבי חמזה כאן, בני, למה אתה בוכה? אמר מקום בית קודשנו ותפארתנו, שהיה מכפר כל עוונותינו, עכשיו שועלים מנחובו? אמר לו, בני, אני אחבה אליך. יש לנו כפרה יותר טובה מזה. שנאמר, כי חסד חפשתי ולא זבח, ודעת אלוהים מעולות. דעת אלוהים זה תורה, יותר טובה מאחורי מעולות. מכפרת יותר מעולה. עולה קורבן, כולה קליל. זה עולה הכי, קורבן הכי חשוב. בכל זאת, דעת אלוהים שווה יותר מעולות. בשביל אדם שלומד תורה, מכפר. כל ישראל שלומדים תורה, מכפרים על ישראל. כשיש תורה בישראל, יש כפרה על כל ישראל. לכן אני חרב עיניך. יש לנו ברוך השם תורה נשארה, כמו שאמר, תן לי יבנה וחכמיה. לומדים תורה, מכפרים על הכל. כמו בית המקדש בנוי, כל מלאות מכפרים על ישראל. לכן, גם הגמרא בראש השנה, דף י"ח, שם הגמרא מדברת על השבועה שנשמע הקדוש ברוך הוא על בית עלי. בית עלי היו אנשים לא טובים, ועושים כמה מעשים לא טובים, הקדוש ברוך הוא כעס עליהם מאוד, וגזר עליהם גזרה קשה מאוד. כל מרבית ביתו ימותו אנשים. לכן נשבעתי לבית עלי. כל מרבית ביתו ימותו אנשים. מה זה ימותו אנשים? בגיל 20 היו מתים. בשעה שאיש גבור, הולך מת. כל משפחה של משפחת בית עלי, נגזר עליהם גזרה הזאת. ומעשה במשפחה אחת מירושלים, שהיו מתים בגיל 20 שנה. באו אצל רבי חנינא בן זכאי בחוץ לו. מה הגזרה הזאת? מגיע בחור, נעשה בעשרים שנה, מת, הולך. אמר להם, בניי, שמי משפחת עלי אתם, שנגזר עליהם הגזרה הזאת. לכו עסקו בתורה ותחיו. שכך קבלתי קבלנים מבית רבותיי. אם יכפר עמו בית עלי בזבח ומנחה, בזבח ומנחה לא יתכפר, אבל יתכפר בתורה. תורה יותר חשובה מזבח ומנחה. אפילו תפילה מקרב לב חשובה יותר ממנו. תפילה של קורבן, גם כשזה קורבן. תפילה גם כן מחנית קורבן, אבל היא חשובה יותר מקורבן. כך יש בירושלמי, שם בראש השנה. רב כהנא היה מבית עלי. ענה מבבל לארץ ישראל. היה עומד בחייב רבה, תלמידו של רבי יוחנן, היה עומד תפילה. בא הוא, לא היה מקום כנראה, עמד אחריו. גמר, בחנה בא להתפלל, הוא עוד מעריך בתפילה. מסתכל אחרונית, לא יכול לעשות שלוש פסיעות. אפשר להעמיד. מעריך, מעריך. החזה גמר את החזרה, הוא עדיין עומד. כעס עליו. לא רוצה לעשות שלוש פסיעות. למה עמדת אחריי? אמר, רבי, אתה כעס עליי. הוא אומר, בית עלי. וקברתי מרבותיי. בזבח מנחה לא מתחפר, מתחפר בתפילה. לא נשאר לי רק תפילה, נתפלל לחיים שלי. יהי רצון שתאריך ימים ושנים. כן, על 100 שנה. וכך היה. תאריך ימים 100 שנה. טוב עשה שתצער את הרב. אם לא, לא יברך אותו. כן, 100 שנה היה חי. כן, זהו. תפילה חשובה. כמו תלמוד תורה. תלמוד תורה, אדם מתפלל בקרב לב, בכל הכוונה. דבק בשכינה, זה אדם שעשה בתפילה. ובתורה גם כן,
דבר חשוב עד מאוד. יותר חשוב מעולות, יותר חשוב מקובת תמידים. כך אמרה גם כן, אומרת במגילה דף ג' יהושע בן נון יצר על יריחו. והיא בהיות יהושע ביריחו, וישא עיניו היד, והנה מלאך השם, וחרבו שלופה בידו. ויפול יהושע על פניו, ויאמר, הלנו אתה, בני צרינו. אמר לו, לא, צצבה השם אני, אתה באתי. מה זה, אני שאתה, מתי באתה? אתה או אתמול? אני אמרתי לך, מי אתה? אמרתי לנו, שאתה, כשאתה חרק, צצבה השם. כן? מה זה, אתה באתי? הגמרא אומרת, הוכיח אותו על שני דברים. האם יש מטלטם תמיד שבין 40. לא קריבו קומה תמיד בין 40. ועכשיו, לילה. לא זמן של מלחמה. למה אתה לא מנצל את הזמן הזה, יושבים קודם ישראל לפניך, אתה יכול למען דברי תורה? למה לשבת בתור תורה? אמר, איזה עמום באת? על עמום בתור תורה באתי. על תמידי, אני מוחל לך. אמר לך, לא כל כך נורא. אבל התורה, לא יכול. מיד, וילין יהושע בלילה הוא בתוך העמק. לאן בעומקה של הלכה? ישב ויסביר להם תורה. למה בלילה אין מלחמה, לשבת לבית תורה. מכאן, על קורבן תמיד מחל לו, על תורה לא מחל לו. מכאן תורה יותר חשוב מהכתבת תמידים. מכאן כמה חשובה התורה. אני איתך כולנו, למעלה מהקורבנות. כמו שקורבן, כמו בית המקדש עדיין קיים, חי וקיים. מקדשים ושמע קורבנות, אדם עסקים בתורה. אלה הקורבנים שלנו, אלה הישיבות שלנו, אלה בית המקדש שלנו. שם מקדשים קורבנות. שעושים את הנונים בתורה, מחפרים על עבון ישראל. נו ידעו אלה השלטונות, מה כוחם גדול של בני הישיבות שעוסקים בתורה. היום מעטרים אותם זהובים. לא עיניהם, צרה בהם, כוס בעיניים שלהם. והכוס מפני בני ישראל. אם היו יודעים, לא חכמו יצקינו זאת, יבינו לאחר איתם. ידעו מה גדול כוחם של בני התורה, מחפרי עבונות של ישראל. ולעדיהם חסר עבונם לא קיים. וברוך השם. זה פרשת שקלים, היא נותנת איתנו גם כן לדורות, זה לא רק מה שהיה בזוות המקדש, גם עכשיו עושים זכר למחסית השקל. כל אדם ייתן תרומת השם, זכר למחסית השקל, בשבילו, בשביל הבנים שלו, שהם למעלה מ-13 שנה, ודאי הם נעובדים, ונותן להם יותר מקומם. וגם לאשתו, בעזרת השם, יהיו מסולקים כל פגע, כל נגע רע, כל הזמן יהיו בריאים ושלמים לעבודתו יתברך. יכול, תן, אני אקבל. אתה עשיר אתה. שבת הבאה, הפסקה. פרשת תרומה, הפסקה. יש רק ספר תורה אחד. בשבת קראנו שתי ספר תורה. פרשת שבוע, משפטים, וגם פרשת שקלים. שבת הבאה, הפסקים. בו. זאתו, בו, דאתו ביו. השנה זה בו. מה זה בו? בית, זה יום ראש חודש. ראש חודש ביום שני. אתה מתחיל ללמוד אחד לחודש, ביום שני של ראש חודש. זה מתחיל ביום בית. וב לחודש, הפסקה, בו. שבת שאחריו, זה שבת שלפני פורים. קורא פרשת זכור. לסמוך מעשה המן למעשה עמלק. זה נבלה וזה טרפה. אמר שזה בא, זה בא. למה בא עמלק? פרפידים, רפו ידיהם מהתורה והמצוות. גם עמלק עמה בא, מפוזר ומפורד בין העמים. רפו ידיהם מהתורה והמצוות. לכן בא עמלק, בא המן. כן, מסמיכים את מעשי המן ומעשי עמלק. זה רק מסמיכים אותם בתור שקראו פרשת זכור, אלא שלומדים גם בני הלכה. בפורים כתוב, הימים האלה נזכרים ונעשים. בעניין פרשת זכור כתוב, כתוב זו זכרו בספר. זכירה, זכירה. מה לעניין זכירה בפה? אף כאן זכירה בפה. גם אומר, קראה על פה לא יצא. הוא קרא את המגילה. יודע על כל המגילה בעל פה. הוא סופר, כותב תמיד מגילות, ויודע את זה בעל פה. לא יצא. זה בתוך קלף, בתוך ספר. למה? מנהיגים למה שקוראים בספר,
כתיבך נזכרים ונעשים, וכתיבתם כתוב זו זיכרון בספר. מה לענן בספר? איך כאן בספר? כי המגילה צריך להיות בתוך גילה, ספר, קלף. אם קורא את זה בחומש, לא יוצא את זה חומשו. לכן, אם אדם רוצה לקרוא פני ביתו, הם לא באים לבית כנסת. הוא קורא בבית כנסת. אבל בא לבני ביתו, זה נוקל אותם להוציא להם את החובתם. יש לו בנות גדולות, למעלה מגיל 12 שנה. זה יקרא להם, להוציא להם את החובתם. או לאשתו, זה יקרא להם את החובתם. מה יוקרא? אם הוא רואה לו קלף, אין לו מגילה על קלף, איך יכול לקרוא? להוציא אותם את החובה. בספר כתוב, צריך להיות בספר. ספר זה פרושו קלף. לכן כל אדם ישתדל בכל הרשום. זה פעם אחת בחיים יקנה מגילה. שיהיה לו מגילה בבית. יקרא אותה משנה לשנה, יקרא לפני בני ביתו. בלילה וגם חוזר וקרא אותה ביום, כמו שגמרא למדה. חייב לזכור את המגילה בלילה, ולחזור ולשנותה ביום. שלילה זה מנה כל הלילה, שלילה זה מנה כל היום. זה גמר, למדה את זה מהפסוק. אלוהי, יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דמיה לי. ישראל היו קוראים יומם ולילה, שלושה ימים, היו תמים, והיו כולם צועקים לפני הקדוש ברוך הוא, שיבטל מעליהם את הגזרה. הגזרה היה גזרה ביום 13 בחודש ניסן, כמו שכתוב בפסוק במגילה. ב-16 בניסן, המן כבר זומר, הלך לעזאזל, וישבו את המן מאחורי הפסח. אל תקרא המן אלא המן. מערת הפסח כבר תלו אותו. שלושה ימים צמו. צמו והצפללו ובכו. ביום 16 בניסן, יחלו שלושה ימים, סך הכל שלושה ימים. תלו אותם, מה ענעס? אני אומר, איך תלו עליו ויתלו את המן? זה יהיה יום שלישי, והיא ביום השלישי. באה אסתר, תלבש מלכות, ואחר כך אמרה לו, מחר יחסק דבר המלך. ומחר באה, אז מתי יהיה מחר? מחר יש 16 בניסן. ליל פסח ההוא, לא למדו אגדה. במקום אגדה של פסח למדו, בסליחות למדו. עשו סליחות, ובכו וצעקו. לא אכלו מצה, לא אכלו מרור, שום דבר. נהפך הכל לאבן. בחיות וצעקות. עד שקדוש ברוך הוא היה צועק ואומר, מה אני שומע? כל גדיים וטלאים אני שומע. באה מידת הרחמים, בגלל של העולם, זה לא מידת, לא גדיים וטלאים. זה כל קטני עם אחי ישראל שבוכים וצועקים. 22,000 תינוקות של בית רבן. 22,000. אספו אותם כולם במרכז העיר. יושבים ולומדים תורה וצועקים ובוכים ובוכים ואומרים סליחות. וזה פותר את הגזרה. לא בחיל ולא בכוח. כי ברוחי אמר השם צבאות. כן, פרשת זכור מיוחדת ומינה. שהיא מסעת עשה מהתורה. ארבע פרשיות אמרתי, קוראים, שניים מהם מהתורה, שניים מדרבנן. מי הם שניים מהתורה? זכור ופרה. מי הם שניים מדרבנן? שקנים והחודש. זכור זה מהתורה. זכור יותר בשבועת הקדוש היום, יותר זכור שעשה לך עמלק. זה מהתורה. מצד התורה אין זמן קבוע מתי יקראו פרשת זכור. לא כתוב איפה, מתי. פעם בשנה צריך לקרוא. כי שכחה מצויה של האדם אחרי 12 חודש. נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. גזרה על המת שישתכח אחרי 12 חודש. שכחה אחרי 12 חודש. תוך כל שנה, שלא יעבור שנה, אז אנחנו זוכרים את זה עוד פעם. זכור שעשה לך עמלק. לכן מצד זכירה צריכה להיות כל הפחות פעם בשנה, פעם בשנה זה פרשת זכור שסמוכה לפרשת פורים. ועכן, קריאתה היא מצווה מן התורה בספר תורה הכי קשר. אפילו שיש תורנות לפעמים, יש כמה ספרי תורה באחד, עושים אותה לפי תורנות. פעם זה, פעם זה, פעם זה. אבל פה לא יחפשו על פי תורנות. ספר תורה הכי קשר, הכי מהודר, הכי טוב, את זה יוציאו לי שתקרוא פרשת זכור. ושזה מסור עשה לקרוא אותו בתורה. זה כתוב זה קרוא בספר. זה קרא שכרות בתוך הספר. יקראו במבטא שרגינים את אותו שרת המחה. לא במבטא אחר. למשל, יש בעיני ישיבות.
לומדים בשבוע של אשכנזים. כל השנה אנחנו מתעלמים מהם. מה הם קוראים ושומעים קריאת ספר תורה, מפתח של אשכנזי. לא, אין דבר, אין כך כלום. למה? כל קריאת התורה בכל השנה כולה, מדרבנן. תקנת משה רבנו, אבל תקנה היא דרבנן, היא לא בתורה. לכן עזרא הסופר בא, הרחיב את התקנה. אבל היא תקנה, תקנה פרושה שתקנה זה רבנן. היא לא מהתורה. מהתורה היה פרשת זכור, היא דורה איתה. כן, כל הפחות פרשת זכור, לעשות מניין בפני עצמם, להוציא ספר תורה ולקרוא בביטוי של אבותינו, כמו שקוראים הספרדים. לא כמו ששומע את זה מהאשכנזים. אשכנזים בטאים בצורה אחרת. אומרים, זכר אמרק, זכר. הם מוציאים יוד אחרי הזין. לא כתוב יוד אחרי הזין. אני אומר, כן, זכר אמרק. זכר אמרק, מה זה זכר? הם כותבים יוד, מוציאים יוד באמצע. זה פסול לי מה זה יודת מיותרת. זה לא קריאה שלנו. כל הזמן, אז אותו שורת עמך. כל אדם מתנהג כמנהג אבותיו, וישמע את הביטוי של קריאה כמו ביטוי של אבותיו. עמולק, עמולק. מה עמולק? אפילו להגיד את עמולק, תקרא אותו, עמולק, כולו יבין, מה? ולא עמולק, הוא עמולק, עמולק. גם כאה, עין, עין צריך לומר. לא, הם לא אומרים, הם אומרים עין. הם אומרים א', עמלק. לא, לא א', עין. שכמת מתחיל, זכר עמלק. יש לכם אומרת, לבטות אותו כמו שצריך. לכן יוציאו ספר תורה לבד, ויקראו לפני עצמם קריאת פרשת זכור. שאלו פעם, היה גאון ביוסף יליד. היה לומד תורה בשקידה מאוד. היה גר בצפת. לפני שיעלה לירושלים. והיה שם הגאון הרידבז, הגאון מסלוסק, יהיה גאון עצוב, חריף, חבר תמות על הירושלמי פירוש הרדבז, הרידבז. רידבז ויעקב דוד בן זאב. והוא היה הגאון מסלוסק, בסוף ימיו עלה לצפת. כשהיה שם בצפת, ראה אותו, את יוסף ידיד שהוא כל כך שקדן, אהב אותו. אתה יודע, מחבב אותו, אני מדבר אותו. לכן העיז לשאול אותו. והשאלה והתשובה נתפסה בספר בית רדבז. של הרב רדבז, יש לו ספר שאלות ותשובות. שאל אותו, יורנו רבנו, האם הביטוי הספרדי נכון, או הביטוי האשכנזי יותר נכון? מי הנכון? עונה לו, הביטוי שלכם, אתם הספרדים, הוא הנכון. אתם לא גליתם למרחקים. אתם גלתם בסביבה של ארצות המזרח. נשאר כל המבטא, נשאר נכון בפיכם. ואנחנו בעמונותינו גלינו למרחקים, ולמדנו מהשפה של הגויים, ולכן השתבשה לשוננו. כך אומר לו הרב, הוא אשכנזי, אומר לו, השתבשה לשוננו. כי הוא בעצמו מעין, שהמבטא שלנו יותר נכון, יותר אמיתי. לכן צריך להיות ככה, כל אחד ואחד. ידע, ידע יטוש תורת המב. אם יכול כל השנה כולה לשמוע קריאת ספר תורה מחזן ספרדי, הכי טוב. אבל אי אפשר דבר כזה. כל הזמן שמה הוא עומד לחזית אדם. לא יכול לעשות במה לעצמו. אבל פעם בשנה, בשביל פרשת זכור שהיא דאורייתא, צריך להשתדל בדבר הזה. גם זכור וגם פרה. כבר שניהם דאורייתא. יש מחלוקת אם הנשים חייבות לבוא לשמוע פרשת זכור. אמרתי שמהתורה זה לא זמן גרמה. מתי שיקראו יוצאים את החובה. רק מותינו קבעו שיהיה סמוך לפרשת פורים. סמוך לפורים. כי זה רק מדרבנן שקבעו לזמן. מהתורה אין זמן קבוע. כיוון שמהתורה אין זמן, לכן זה לא זמן גרמה. רק אנשים חייבות. כך נראה. פשוט העניין, אנשים חייבות. היה גאון רבי נתן אדלר, רבו של החתם סופר, היה מצווה את נשיו, את נשתו ואת בנותיו, שבואו לבית כנסת לשמוע קריאת פרשת זכור. כך פסק גם כן מהר"י דיסקין. תשובותיו צריך להיות, לבוא גם אנשים שישמעו פרשת זכור. גם הלכת אלעזר, שהרב מוקש, רק פסק. חייבים לבוא אנשים לשמוע קריאת פרשת זכור. ואני אעשה כזה כמה חומר. אפילו בראש השנה, בכל הדעות, נשים פטורות לשמוע תקעת שופר. נשים לא חייבות. זה זמן גרמה. נשים, כל דבר זה הגמרא, נשים פטורות.
אפילו אחים, משתדלו את כל כוחם לשמוע, איך יבוא לשנה, תוקעים בשופר, לא לשמוע כל שופר, באים כולם, באות כולם כאנשים, בעזרת נשים, מלאות שחות אנשים, בשביל לשמוע קראת פרשה, קראת שופר. כל שכן, כאן זה ימי התורה, בשפת פרשה, קראת פרשה זכור, שצריכות להשתמנל, להתאמץ, בכל מאמץ, לבוא לבית כנסת, לשמוע קראת פרשה זכור. אם יש לה אפשרות שתוכל לבוא, אין מה טוב. יש לנו משל בת גדולה, תזכיח על ילדים קטנים. אבל אם אין, כולם ילדים קטנים. תשאיר אותם לבדם, אי אפשר להשאיר אותם לבדם. יעשו סכנות בבית. לכן, גם זה מצווה. לשמור על ילדים, לפקח עליהם, לחנך אותם. גם זה מצווה. הוא עושה כמצווה, פתור במצווה. אז לא תבוא לבית כנסת. לא צריכה לבוא להשאיר את הילדים ככה הפקר. אם יש לה בת גדולה למשל, תשגיח עליהם. יש מי שמשגיח עליהם. אבל כשהם ילדים, כולם ילדים קטנים, יש לה טוב שתשאר בבית שלה. לא תבוא לבית כנסת. הגאון תורת חסד אומר, מימינו שמענו שאמא של ילדים תבוא לבית כנסת. אם נקחה על ילדים שלה, פתורה, פתרה אותה התורה. כבר שהיא מחנכת אותם, מלמדת אותם, מרגילה אותם, כשאין עליהם גדול עומד על גבם, יכולים לשחק באש, לעשות את זה גפרור, להדליק את הציר את הבית. כל דבר עלול לעשות. חירש יוצא וכתב, פגיעת המרעה. כן, זה דבר נורא, מסוכן. לכן, כשיש לה מישהו שישגיע עליהם טוב, ואין לה מישהו, אז עדיף תשב בבית שלה. קריאת פרשת זכור, כותב תרומת הדשא שצריכה להיות בעשרה. לכן, מושב קטן, שאין שם עשרה, ולא מוסיף ספר תורה. אסור לא שזה ספר תורה פחות מעשרה. ולכן עליהם לבוא לעיר, לשב שם ולקחת להם אולם, או איזה מלון, לגור לסופרת, להסתופף שם בשבת, שבת זכור, כדי שישמעו קריאת פרשת זכור בעשרה. כך אומרת. אז נשמע בדבריו, כאילו עשרה זה לעקובה. האמת, עשרה לא לעקובה. עשרה זה תקנת חכמים. אם עושים ספר תורה פחות מעשרה. במקרה שעת הדחק. אין עשרה. מה יעשו? יוציאו ספר תורה ויקראו מילים ברכות. שלא יברכו ברכות התורה. אבל יעלו לספר תורה ויקראו את הפרשה של פרשת זכור. קריאת פרשת זכור לא מעוקב בתורה, בתורה לא כתוב עשרה. נכון, בהראש כתוב, הראש כתוב, רבי אליעזר, הגמרא בברכות דף מ"ז, מספרת, מעשה ברבי אליעזר. בא לבית כנסת, ולא היו שם עשרה, והיה לו עבד, עבד כנעני, לא מצטרף לעשרה, שחרר אותו, מצטרף לעשרה. והגמרא אומרת, איך עשה דבר כזה? כולו משחרר עבדו, עבד, עבד מעשה, אמרתי, גם בשפת דרבים שאני. זה כמה שפת דרבים, זה כל שותם, אנשים שיוצאו את עולם וקוראו בעשרה. זה מפני תקראת חכמים, חכמים תקנו, שאין קראת ספר תורה פחות מעשרה. אבל לא מה אתה רוצה לקרוא עשרה? יש לנו כמעט ראייה לדבר. הגמרא אומרת, מסכת בבא כ"א, שם הגמרא מדברת על השגחת המלמד על התינוקות. המלמד, שיש לו תינוקות שבית רבא שלומדים אצלו. כמה צריך להשגיח, שלבוא לזה טעות. שישים את זה עליהם, שידייק כל המקרא שקורה להם, יהיו מילים, ביטוי מלא. בלי שום חסרון, שלא יהיה שום טעות, ישים לב עליהם. זה מעשה. יואב, שר הצבא של דוד, הוא היה חכם, היה צדיק, כתוב שהיה ראש הסנהדרין, כך כתוב בירושלמי. שלח אותו להכות את עמלק. כתוב, כל זכר באדום. היה מכה כל זכר באדום. חזר אצל דוד, מה עשית? אמר, קטיל, 12,000. אמר לו, למה זה רק זכרים? אמר לו, כך כתוב, תמחה זכר עמלק, לא תשכח. אה? זכר עמלק, כתוב, זכר עמלק. אמר לו, המורה שלי לימד אותי, זכר עמלק. איפה המורה שלך? הביא את המורה שלו. אמר, מה למדת יואב? אמר, זכר עמלק. אז הוא אמר, זכר עמלק. אני קראתי לפניך זכר ולא ישבת לי. נשאר בטעות שלו, נעשה שר צבא של ישראל,
נשאר עם הטעות שלו. אם היה צריך עשרה מהתורה, ודאי הוא היה הולך למשרד המשרף עשרה. היה שומע שחזר לו מהזכר. הוא אומר לו, זכר, יגיד לו. ואחר כך כולם סיכו אותו, זכר. הוא ידע שזה זכר. למה שעשה כל הזמן? אלא ודאי, אין היה, לא היה עלינו חובה לקרוא ספר תורה דווקא במניין. לא היה חובה. אני לא יודע, לא זוכר אחרים את הקנה הזאת. על כן, הוא היה קורא, פרש הזכור, פעם בשנה. קורא אותה בבית שלו. אם מי שגידו, אשתו תגידו טעות, זכר, זכר, איך יודעת אשתו? אם רבי לשנה רבי חינם מנהל לו, אשתו מאיפה את שדה? לכן הוא היה קורא, תמחי זכר עמלק. כל שנה הוא קורא, תמחי זכר עמלק. וככה נשאר השימוש הזה בזכרו. וכן, אכן הוא עשה, שלח להרוג, רק זכרים. תמחי זכר עמלק. מזה למדנו, הכריח שעשרה זה לא מהתורה, רק מדרבנן, תקנה של חכמים. בזמן של יואב עוד לא תקינו. אחרי זה יש לנו פורים, אחרי שבת זכור. אחריו יש פרשת פרה. פרשת פרה היא גם כמהתורה. כתוב, ויתה לכם נחוקת עונם, נמקראה קדימה כתוב. ויתה לכם נחוקת עונם, שלעונם צריכים להגיד פרה. קודם, בזמן שהיה בית המקדש קיים, היה חובה לקרוא פרשת פרה. מהי פרשת פרה? להתטהר, בטומאה. מישהו מתממת, מזים עליו מאיפה פרה אדומה, ונעשה טהור. כולם הם מתקרבים לקראת הפסח. וכל ישראל חייבים להקדים כבר פסח. ב-14 בניסן. ומתקרב הוא בזמן של פסח. לכן צריכים היו לטהר. אולי אדם נטמע במשך השנה, נגע במת, מטמא מת, אדם שנגע במת, הוא מטמא גם את האחרים. ונוגע באחר, מטמא אותו. לכן היו מזים עליהם שלישי ושביעי. שבעה ימים שערים ככה, ביום השלישי, ביום השביעי, טובלים ומזים עליהם. ואחרי זה עוד פעם טובל, ביום שביעי, ונעשה טהור. בשביל שיוכל לאכול כמו פסח. אם לא, הוא טמא, אסור לאכול כמו פסח. אסור לאכול קדשים. כל טמא, אם אוכל דבר שהוא קודש, חייב כרת. כמו שאוכל חמץ לפסח. גם היה צריך להיות טהור. לכן קוראים להם פרשת פרה, להזכיר אותם. הנוגע באמת נכון נפש אדם, וטמא שבעת ימים. הוא התחטא ביום הראשון, ביום השלישי, ביום השביעי. אז היו שומעים את זה, ואוכל כולם, חשבו עצמם. להיטהר, לפני כמו הפסח. כך היה בזמן בית המקדש קיים. עכשיו, אין לנו בית המקדש, בעמונותים הרבים. כולנו בחינתם האמתים. רק צריך לזהר, אסור להיכנס לבית המקדש. מקום של העזרה, התחום שלה, 135 אמה עד 187 אמה. סמוך לבית המקדש, סמוך לבית קודשי הקודשים. כל החק המחק הזה, בשנכנס שמה חייב כרת. בדורנו זה, ודענו אתם האמתים. בשנתה שמה, חייב קראת, כמו שאחד מהם הכפורים. שזה קראת, וזה קראת. צריך לדעת, אלה שמסכנים, שלא יודעים, חושבים שעושים מצווה, שואלים מתפללים בהר הבית, עושים עבירה עושים, לא מצווה. שאי אפשר לדעת, שתחום, מה הקורבה, עד כמה הוא קרוב, הוא לא יודע. כמה הוא רחוק בבית קודשי הקודשים, הוא לא יודע. מה יש לו עושה? תו יש לו סימן, אין לו שם שום סימן. יכול להיכנס פשעה אחת בתוך העזרה, מקום שהיה עזרה, אז זה נקרא שהוא חייב כרת. אז למה נכנס שם? שמה נכנס שם? כולם בחזקת המאה מתים. אם היה שכל בידי הממשלה שלנו, להפקיד שם חיילים דרוזים, להשכיח היטב, שיהיה מקום ששמור טוב, כדי שהם מחבלים שם כל הידיה, עושים כל מיני דברים, כדי שלא יהיה, ישימו שם חיילים דרוזים, יעמדו על המשמר, תפרו בזה. אבל יהודים, עשו שם להיכנס. כשנכנס להר הבית, חייב כרת. זה עוון חמור. כרת כמו שאכל בכיפור. צריך לדעת את זה. ואלה שעושים, חושבים שעושים מצווה, שולחים מתפללים. נאמני הר הבית קוראים את עצמם. ולוקחים מתפללים שם מנחה או איזה מנחה. זה מנחה של אוכל לעשיו, לא שווה כלום במנחה הזאת. מה שווה מנחה? ואוכל נשים בעבור של כרת, בעבור של הרבים. זה דבר עסוק, כל כך פשוט,
יתרחק מאיסור כזה, לא יודעים דבר כזה. אמרו שיש איזה חכמים להרע שהתירו להם בזמן הזה. חס ושלום, מי יכול להתיר איסור שקרש של תורה? מי יכול לעקור את איסור שקרש של תורה? צריכים להיזהר מאוד ולהזהיר, אסור לעלות להר הבית. יש לנו רשות, ברוך השם, ללכת להתפלל על יד הכותל המערבי. ברוך השם. שיש לנו רשות, למה? הכותל הזה, הכותל המערבי, הוא כותל לא של עזרה, הוא כותל של הר הבית. תחום של עזרה באמצע, היה עוד מעט מזה להר הבית. נמשך, הר הבית 500 אמה, 500 אמה. וזה היה כותל של הר הבית. מי שעומד בחוץ, הוא לא יודע לך, אין לו שיהיה חוץ קטן לעזרה. ולכן זה מותר ללכת. אם לא, גם זה יהיה אסור. הכותל הזה הוא מחיצה בין הכותל של הר הבית ובין הר הבית בפנים. הר הבית הוא בפנים, הוא בחוץ. לכן זה מותר. כן, כמו שאמרתי, קוראים פרשת פרה, נזכור את זה לדורות. והייתה לכם לחוקת עולם. לכן קוראים פרשת פרה. זה דאורייתא. אחר כך פרשת החודש. שבת שלפני ראש חודש ניסן, קוראים בו פרשת החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם חמשי השנה. שם כתוב פרשיות של חמץ שאסור לאכול אותו, ושל מצע, של מרור, כל הדברים האלה שהם נוהגים לדורות. לכן קוראים את הפרשה הזאת. זה שיש לנו ארבע פרשיות. שקלים, זכור, פרה החודש. זכור ופרה הם מדאורייתא. צריך לשים לב. לכן כל חזן, שליח ציבור, שקורא בתורה, לפני שיקרא פרשת זכור, עולה המפטיר לכל פרשת זכור, יעיר לקהל. מוריי ורבותיי, תדעו לכם, פרשה הזו שאנחנו קוראים עכשיו, פרשת זכור, היא מהתורה. כל אחד שיכוון עשיתי לחובתו. כי נפסק בשולחן ערוך, מצוות, צלחות, כוונה. מכוון, אני מכוון להוציא אתכם מן החובה. ואתם תכוונו לשאת את החובה. זה שומע, משמע, אדם מכוונים. כולם מכוונו לשאת את החובה של המצווה. כי נעיר צוות לבם, כי אולי לא שמים לב. כל שבת קוראים, יש מפטיר, יש הכל. אין כאן דבר חדש. לא יודעים שזה דבר מיוחד שיהודו מהתורה. לכן הוא אומר להם, אולי ורבותיי, תכוונו לשאת את החובה. אני עוד אגיד אמר את זה גם במגילה. כשאני קורא את המגילה לקהל, אני אומר, רבותיי, תכוונו לשאת ידי חובה שקריאת מגילה, ואני מכוון להוציא אתכם ידי חובה. זה, אני אומר את זה בפירוש, בפה מלא, כולם ישמעו וידעו שכוונו לשאת ידי חובה. אפילו חתן, כשאני מברך לו ברכת הרוסין, אני אומר לו, חתן, תכוון לשאת ידי חובה, ואני מכוון להוציא אותך ידי חובה. מפני שהברכה הזו של ברכת הרוסין, לפני שעשה קידושין, זה יהיה ברכת המצווה, כך כותב הרמב״ם. ולכן המצווה, כמו שכל המצוות, מברך עניים עובד עשייתן. לפני שעושה מצוות קדושים, מקדש את המצווה, עושה את המצווה, צריך לברך. אז מי מברך? שקדושה במצוותיו. רק לכל החתנים מתאים את הברכה הזאת בעל פה. יכול להתבלבל, יכול לטעות. לכן מכבדים את החכם. שהוא יברך ויוציא אותו ידי חובה. לכן אמרנו בפירוש, תכוון שאני מוציא אותך ידי חובה. והוא מכוון. מה שעושה בזה, הוא מלמד אותו, הוא יכוון. אם לא ידע, מאיפה ידע החתן שהוא מכוון לעשות את הדעובה? כן, צריך לומר לו, תדע שאני מכוון לעשות את הדעובה. כן, וגם הוא מכוון לעשותו, גם הוא מכוון לעשות. שומע משמע, אחד המכוונים. צריך לומר את זה, כל פעם שאני עושה חופה, ככה אני עושה. לפני שאני מברך את הברכה, אני אומר לו, חתן, תכוון לעשות את הדעובה. אני מכוון לעשות אותך את הדעובה. שידע מה שיש לפניו. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנוכל לקיים כל המצוות האלה, כל ארבע פרשיות, יזכה אותנו גם כן בידי קדושנו, לקיים את פרשת פרה, לכן למעשה, ללכת לעזות, כמו שאמר, שלכם ישראל, לפני מי אתם מטהרים, מי מטהר אתכם, אביכם שבשמיים, וזרקתי עליכם מים טהורים, ותרתם בכל חצות אתכם, ומכל טובו אתכם. זהו הפסוק פרשת השבוע. ואין להם משפטים, אשר תעשים לפניהם.
פרשת המשפטים, כשתחיל משה רבנו תגיד לי זה עם ישראל, כתוב במדרש, הוריקו פניהם. מה, משה רבנו חושד בנו, אנחנו נגזר מחברנו, שצריך למד יותר פרשת משפטים, שכל אחד יזהר, בן אדם לחברו. אמר לכם, לא כך, כמו שאני אמרתי לכם, שתזהרו, שאחד יגע במשהו אחר לחברו, זה הכל. זה המשפטים. אדם צריך להיות זהיר, ובן אדם לחברו, יותר מבן אדם למקום. בן אדם למקום, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, מלך מוחד וסולח, סולח. אבל בן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר, עד שירצה את חברו. שיסלח לחברו, יתן לו את מה שמגיע לו. ואחר כך לבקש ממנו סליחה. בלי זה, יום הכיפורים לא מכפר. כל עבודה שבן אדם למקום, הקדוש ברוך הוא מכפר לו. אבל בן אדם לחברו לא מכפר לו. צריך לדעת כמה שזה חמור. חמור מאוד. ובחיים הבלו של הרב שלום, הייתה לו ישיבה. ישיבה גדולה. היו מאות. בחורים, אברכים. הוא היה עובר, ידוע, עין חדה. הוא היה עובר ככה בין הספסלים. הסתכל על בחור אחד. פניו כמו פנים של מת. חבר מאוד. הבין שהוא חולה. קרא אותו. לא נח בבי. מה יש לך? אתה סובל מאיזה דבר? לא, יש רק כאב ראש. קרא את חברו, חברו, חברותה שלו, קח אותו, תלווה אותו מיד לבית. שישקף שם, שיביאו רופא. שיביאו את הרופא. קח אותו, תלכו לבית שלו. הוא גר בעיר אחרת. שבולוז'ין, ורשה. כן, נשאר לי ורשה. תלך שתלווה אותו, עשו לו שירתו לבד, תלווה אותו ותחזור. הוא הלך, תקח אותו. הלכו שניים יחדיו. בלילה, נצטרך להחליף רכבת. אז הלכו לנו שם איזה מלון, בית מלון של יהודי. הלכו שם, רוצים לנו, לא לא אחד. טוב, בבקשה. אחד, היה לו כסף שלו, זה החבר שלו, היה לו כסף שלם. השני, לא היה לו לשלם. של הלינה, מלון. אמר לו, אין דבר, אתה בן ישיבה, אני מכיר אותך. בחזרה יחזירו לי, בסדר. מבטיח לו שהוא בחזרה ייתן לו דמי הלינה. וכך היה, לקח אותו עד הבית. לבח אותו עד הבית, הוא אמר להם, מה אמר הרב? הם הלכו, עזקו, הביאו רופא, לא הביאו רופא. הילד הזה מזכיר שלושה ארבעה ימים נפטר. הלך. המלווה שלו, הוא חזר באותו היום. מקבל כסף מחברו שנשלם בשביל בית מלון, אבל הוא שכח מזה. נשאר בכיסו, הוא חזר לישיבה. היה עסוק בלימוד שלו, תרדה, ישב ולמד. ובחיים המלוז'ין שמע אחר כך שהמתקן הבחור הזה נפטר. סער עליו, היה בחור טוב, היה שקנן, נמד. זה סודות של הקדוש ברוך הוא. מי ייכנס לסודות של הקדוש ברוך הוא? והנה הוא הולך, אחרי כמה ימים, של הבחור הזה נפטר, הוא הולך ככה במסדרון של הישיבה, פתאום לעומתו, הבחור הזה נמצא, הוא הולך לפניו, לקראתו. ובטח שהוא מת. התקרב אצלו, התעשת, ואצלו, כן, מה יש? אמר לו, רבי, באתי לבקש ממך, תגיד לחבר שלי, שהוא לא שילם לבית מלון, בשמיים לא מכניסים אותי למעלה בגן עדן, בלי שישלם, זה גזר בידי. אז אתה אומר לו שילך לשלם את זה, הוא לא שילם את זה. טוב חביבי, אני אסדר את זה, לך בשלום. ונעלם. הלך בחיים, קרא את החבר שלו. הוא החבר שלך נתן לך לשלם בשביל בית מלון? איי, שכחתי לשלם, שכחתי לשלם. מה עשית? אתה יודע? הוא בא אליי עכשיו, בשמיים הם מרשים לי להיכנס לבגן עדן. אין לו שום עוון. כל צדיק וחסיד. אבל הם מרשים לי להיכנס, כיוון שיש בן אדם לחברו. תן מהר, תלך עכשיו. למעלה, עכשיו תסיק מהלימוד שלך. רוץ ישר, ישר לבית מלון, תשלם לו את זה. ותבקש ממנו סליחה. כן. כך היה, הלכנו שלך.
תראו, בחור צדיק, עסק בתורה, והוא לא אשם, הוא שלם לחברו, לא רצו לעשות לו, בגלל שער גן עדן, עש ישלם את הכסף הזה של בינה. והוא יודע, מקפיד או לא קפיד. אז בא איזה שעור של בינה של לילה אחד, כמה זה מעט. לדעת, לשים לב. הכל גרוש האדם, שלא שייך לו, בשמה מדנים אותו. דנים אותו. עכשיו, מה אין שכה לפני כסי כבודך? אין שכה. כל אדם אני אהיה זהיר בידם לחברו. לוקח במקורת, צריך להחזיר, יזהר, שלא ישכח, שלא יצא שום דבר, לא יצטטר נגד עיניו. שזה, זה מנפשו הדבר, הדבר הזה שלו. אלה המשפטים השיטה שלי לפניהם, שכל אחד יזהר בידם לחברו. מעשה בקסנדרוס, אלכסנדר מקדון, הוא היה תלמידו של אריסטו. פילוסוף גדול היה, שמו אריסטו. כל הפילוסופים, כולם רשעים, היו עובדי אלילים. והוא היה מיוחד במינו. היה שכל, שכל יקר מאוד. חריף מאוד. וזכה לדעת שיש, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, יחיד ומיוחד, הוא ברא את העולם. והיה אומר לו את זה לתלמידו, אלכסנדר. תראה, כל אלה אומות העולם, כולם היו אז עובדי עבודה זרה. עץ ואבן, אשר לא יראו ולא ישמעו, לא יאכלו, לא ירחון. תראה, כל אלה כולם הולכים אחריו. יעלו בתוהו ויובדו. תציל אותם. אתה יכול לכבוש אותם, לכבוש את המלכות, ותתן עניהם הוראה, פקודה, שכולם יעבדו רק להשם. לא יעבדו לעבודה זרה. לכן היה לו חשק. זה אלכסנדר מקדון, שם לשום בכפו. יעקב יש מדינה אחר מדינה. בשביל מה? מה יש לו בדבר הזה? הוא אוכל מדינות? אלא פשוט מאוד, היה לו תקווה שבכל מדינה שהוא משתלט עליה, כולם צריכים לעבוד את השם. היה מעביר את כל הגדולים מן הארץ. כל האלילים קוראים לזה קרטון. כך היה עושה. והיה מצליח. תמיד היה איפה שכובש מדינה, מצליח. שמע על מדינה אחת, כתוב אצל הרי חושך. אני יודע איפה זה הרי חושך? שם יש מדינה כזאת, מדינה שכולה נשים, כך כתוב. מה זה כולה נשים? שמראשי השלטון כולם נשים. לא גולדה מאיר אחד, כולם גולדה מאיר. ראשי השלטון. השופטים, השופטות, כולם נשים. טוב. הוא הולך לשמה, אבל צריך לכבוש את המדינה. שלחו משלחת אליו. ראשי השלטון. בשביל מה לך לכבוש את המדינה הזאת? אם אנחנו ננצח אותך, אוי יוד, המלך שמנשים נצחו. ואם אתה תנצח אותנו, גיבור גדול, נצחת נשים. בשביל מה לך הדברים האלה? לא מספיק לך, אתה שבחת מדינות שכבשת? בשביל מה לך? אמר, לא, אני רוצה לבוא לראות מה שיש לפני. בבקשה, תפדל, רוצה לראות? תבוא עם שניים, שלושה קצינים שלך, כנס בתוך העיר, בשוט, בארץ ומתנך בה. תראה כל המקומה שיש לנו. לא עושים לך שום דבר. ככה עשה. אמר רבותיי, פה אני לא נחם, אין מלחמות, הפסיק מלחמה. לקחתו שניים שלושה קצינים, הכי גבוהים, ונכנס בתוך המדינה. הלך, ראו לו כל מקום, כל הכנסיות שלהם, כל מה שיש שם. אמר, אני רוצה לראות בתי המשפט שלכם, בית משפט. כן, יש לנו בית משפט, תבוא, תראה. אני רוצה להיווכח בשעה שדנים. טוב, בבקשה. נכניס אותו, תשופטת אחת, יושבת. ולפניה שני אנשים, בעלי דין. מה יש? נגיד ראובן ושמעון. ראובן אומר, גבירותי השופטת, זה חברי, מכר לי שדה. אני עבדתי בה, באתי לעבוד בה, באתי, הכנסתי את המחרישה, שכעה מחרישה. הוצאתי את המחרישה, ראיתי פח מלא זהב, אוצר מלא זהב. אני קניתי שדה, לא קניתי זהב. אני אסור לי לעשות עוון גזל, זה גנבה בשבילי. חייב אני להחזיר לי את זה לפניו. באתי להחזיר לו, הוא אומר, לא, אני לא לוקח. 20 שנה הייתה השדה הזה אצלי. לא גליתי שם שיש לרעב. אתה גלית ביום הראשון, סימא שזה שלך, לא שלי. זה אומר שלך, זה אומר שלך. ומה אני אעשה? עכשיו, באתי לשאול את השופטת, איך לנהוג? שומע, אני קצת את זה, שומע את זה,
חסק החוויה שלו. איזה נשפע, איזה נשפע. כל אמר, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. פה הוא אומר, לא, לא, אני לא רוצה גזל. אומרת לו השואטת, ואתה מה אומר? כן, כמו שהוא אמר, אני לא אקח. אני מחדתי לו קרקע וכל מה שיש בו. עובדה היא, 20 שנה אני עובד בשדה הזאת, חורש, זורע, ושום דבר לא התגלה לי. רק הוא יום ראשון התגלה לו. זאת אומרת, מה שזה לא שלי, זה הקדוש ברוך הוא, זמן זה בשבילו, זה לא בשבילי. טוב. תן לי תעודת זהות שלך. תן אותה. תן לי תעודת זהות, כותבים שמעת כל הילדים שיש להם. ורואה, לזה יש לו, הבן הבכור שלו, בן 20 שנה. וזה יש לו בת בכורה בת 20 שנה. יש לך בן שמו כך וכך? בגיל 20? כן. ואתה יש לך בת בגיל כך וכך? כן. אני מציעה, בשביל שלא יהיה לכם, מצפון שלכם נוקף אתכם, תחתן את הבן שלך עם הבת שלו. ותתנו להם את אוצר הזהב הזה לדוניה. שקנה בית, רהיטים, הכל. וכן יהיה בסדר. אז למכן שלכם יסודם את החוכה. מסכימים? כן, מסכימים. זה ככה ליד שלו, זה משוחק. אמר לו שמיטת, למה אתה צוחק? מה, לא טוב שפרתי? הוא אומר, טוב, טוב מאוד. אבל למה אתה צוחק? למה אני צוחק? אם היה במדינה שלי, דבר כזה לא מצוי. אין דבר כזה. אמר, מי היה אצלך, מה היית עושה? אמר, אני אגיד את האמת, הייתי לוקח את שניהם, חותך להם את ראשם בסייף, ולוקח את האוצר בשבילי. טוב. הגיע צהריים, רעב, צריך לאכול, לזקנב. הביאו לו כיכר זהב, כיכר של פיתה אחת, אבל זהב. אמר, פה אוכלים זהב? אמר, אתה לא אוכל זהב? למה אתה תוכל ראשון שזה, ראשון שזה ותקע את הזהב? לא מספיק לך זהב שיש לך? בשביל מה אתה תקע את זהב? נכון, אתם צודקים. אחר כך הביאו לו פיתה ואחד זקנב. כשיצא משם, כתב על הדלת של העיר, אני לקצת דורש מקדון, שותה הייתי כל ימיי, לא למדתי חוכמה רק מהאנשים האלה. שותה! מה זה זהב זהב? מה רצת זהב זהב זהב? יחתוך לו שיש לי יחתוך שיש לי, איזה טיפש. וכן, זה היה. כך נתן משה רבינו שיהיה בעם ישראל. שוב אחד יקח משהו חברו. יבוא אותי לשופט, יגיד לי, מה? יש לנו כזה כבעיה. אני אומר שזה לא מגיע לי, מגיע לו. זה אומר, לא מגיע לי, מגיע לו. אני לא רוצה גזל. יאמר, גם אני לא רוצה גזל. אז מה? השופט צריך לפסוק ביניהם. מה יעשו? או שישנדך ביניהם, או שיעשה, יש לך תחמולה אחרת. זה המשפטים. אלה המשפטים שצריכים ביניהם. לא שזה יאמר, כולה שלי, ויחתום מחברו. וכולה שלי, יחתום מחברו. כמו שאמר, אתה על עצמך כעורכי הדיינים. שיהיו עורכי הדין לפניך, בעלי הדין עובדים לפניך, ובעיניך כרשעים. כשנפטרים מלפניך, ובעיניך כזכאים. זאת אומרת, תנא, איך שיהיה שופט, שמוע בין אחיכם, ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובגרו, ויהיה בעיניך שווה פרוטה כמו שווה מנה. למה? כמו בעיה מנה. זה פרוטה, מה? זה כלום. תראו את ההבדל. מוחש זה בפרשת יתרו. יתרו מה אומר? זאת אומרת, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שפטו את העם בכל עת. כל הדבר הגדול יביאו אליך, והדבר הקטון ישפטו הם. אחר כך, וישמע משה לכל חתנו. מה כתוב אחר כך? יש שינוי. הדבר הקשה יביאו למשה, והדבר הקטון ישפטו הם. מה ההבדל? הוא יתרו לפי המושגים שלו, מה זה הדבר הגדול? אם זה תביעה של 100,000, 200,000, סכום גדול, זה יביאו אליך. הדבר הגדול יביאו אליך. דבר קטון, אם זה עניין של עשרות או מאות שקלים, זה לא כדי להצליח אותך, שהם ישפטו הם. הדבר קטון, ישפטו הם. הדבר הגדול, זה מאות אלפים, זה שווה, אז אתה תפסוק את זה. אבל משה רבנו לא יסכים לזה. יהיה בעיניך דין של שווה פירותה כדין מאה מנה.
אין הפרש. אסור לקנות בחברו אפילו שאני פרוטה. אז מה ההבדל? אלא הדבר הקשה יביאו אל משה. זה דבר קשה, מסובך, לא חשוב כמה מסכום. צריך שיהיה שעמים, תמיד חכם, לפלפל, נוציא את דבר לאורה. זה יביאו אל משה. הדבר הקטון, אם זה דבר לא חשוב, איזה סכום, מאות אלפים. אבל לפעמים זה דבר פשוט. אז הפשוט, הם יפסיקו. זה ההבדל בינינו וביניהם. כדי שאנחנו לא דנים על מציאות, כמה כסף. זה לא חשוב כמה. זה חשוב אם זה דבר מסובך או לא מסובך. זה מסובך, אם יש לנו דבר גדול, שהוא יודע אפשר לפתור את ההלכה. זה העניין. לכן כל אחד ואחד ידע, בן אדם וחברו זה דבר חמור עד מאוד. היה יהודי אחד מעיראק, עיראקי. בעיר השמיים, אדם טוב, יש לו חבר, חבר עשיר. רצה האיש היהודי הזה, עיראקי, לקנות דירה שם בעיראק, חצר. שם הדירה, שם החצר. חצר, וכל בית שיש שם. לא היה לו כל הכסף. בא אצל חברו, קש אותו. אולי תעשי לי טובה, תניע את באה. חביבי, אתה נאמן אליי. כמה אתה רוצה, אני אתן לך. רוצה 10,000 רופיה. המטבע שם, רופיה. כן, יעשתי לך. תקנה את הדבר, 10,000 רופיה. הוא הלך, קנה את הדירה וישב. הגיעה שנת 50. שעת אותה שנה, כל יהודי עיראק עלו לארץ. הממשלה הלאימה כל הקרקעות שלהם, עשו להם למכור שום קרקע. זה מסכן, הפסיד את כל הכסף שלו, שם השקיע אותו באדמה, בחצר הזה, הפסיד, לא יכול למכור, אסור למכור. הוא עלה לארץ, כולם עולים לארץ, גם הוא עלה לארץ. השאיר את הכל. בא אצל חברו, התנצל לפניו. אני הבטחתי לך שאני בעוד כך וכך חודשים אשלם לך. אבל אתה יודע מה שעשה. הממשלה העלימה את הכל, אני אין לי אפילו מרוטה אחת, אני בעצמי אין לי מה לחיות. איך אני אשלם לך? תסלח לי. תדחי את ה... כן, אני אדחי. אני יודע אותך. אתה אדם נאמן. עוד כמה שנים. אתה שהשם הכי גבול אחד תשלם לי. בסדר. הבן אדם הזה מסכן, לא הספיק לשלם, נפטר. נפטר. בין רבי יעקב, מספי. חכם יעקב מספי, הוא היה רב של שמש צדקה, ברחוב חגי. ישן עמתתו, ראה אותו בחלום, את האיש הזה. ולא מכיר אותו. אמר לו, שמי כך וכך, אדוני הרב, שמי כך וכך. אני בשמיים, לא מרשים לי להיכנס לגן עדן. אין לי עוונות. אבל אני לוויתי מחברי, שמו כך וכך. גר ברמת גן. שמו כך וכך, לביתי ממנו עשית להביא עם רופיה. ולא היה לי אפשרות לשלם, לא שלמתי לו. ועכשיו אני נע בנד, אסור לי להיכנס לגן עדן, בשביל שאני חייב חוב הזה. תעשה לי טובה, תקרא אותו, תגיד לו שימחול לי. אם הוא ימחול לי, אז אני יכול להיכנס. בסדר, ככה אני אעשה. למחרת, הוא קורא אותו מרמת גן. אני מבקש אותך דחוף, תבוא. בא. אמר לו, מישהו חייב לך 10,000 רופיה, שמו כך וכך? אמר לו, כן. מאיפה כבודו יודע? אמר לו, בא אליי אתמול בלילה בחלום. ואמר לי שהוא לבוא ממך. ולא היה יכול לשלם לך, ונעשה מה שנעשה, נפטר. עכשיו, מכה וכו, החוב הזה אבוד. מי ישלם לך? אין לך מי ישלם לך. תביא לי בבקשה את השטר, תביא לי אותו בידי. תגיד, אני מוחל לו. מוחל. מחול לו, שרוי לו, מחול לו, חזר. כי היה אוהב אותו מסכן, הוא יודע שלא בא שמותו. לקח הרב את המשותך, אני קורע את השטר, כן, קרע אותו. עשו את הקרעים, קרעים קטנים, זרק אותו בסל. עכשיו אתה מוחל לו, מוחל לו מחילה גמורה. לך חביבי, לך שלום, תבוא לך בפעליון, השם ישלם לך. ואחר לביתו. בלילה הרב בא, אף פעם בלילה בחלום. מורי ורבי, תמחול לי שאני אשלחתי אותך. אבל כמו שמחל לי, ב-10,000
בשמיים הכניסו אותי לגן עדן. אני מברך אותך, תודה רבה לך. תראו, מה שנעשה בשמיים. אדם לא יודע מה שיש בו. הוא יודע, גנב מחברו, לא גזל מחברו. הוא יודע מה זה דבר, הוא יודע מה שיש למעלה בשמיים. לא נתאים לו לשאת הרגל. בלי ששלם את החובה שלו. השם, לא השם, לא אכפת להם. אתה חברך, אתה ככה, הוא יזיע, ביקש לו את הכסף הזה. למה לקחת לו את זה? זה לא שלך. כל כך צריך להיזהר באדם לחברו. השם יזכנו לכם באורחותיו, בידנו מקום, בידנו לחברו, את כל השנים רבות, נעמוד את הטובות, אמן.